בשנת 94 היה חייל שנחטף, קראו לו נחשון וקסמן, השם יקום דמו. כל עם ישראל היו בכוננות, רחבת הכותל הייתה מפוצצת באלפי אלפי יהודים. כולם דמעות, בכיות, תהילים, קרעו את השמיים. ונכנסו הסיירת לעניינים, המחבל ירה בנחשון וירה בעצמו. וככה נגמר המבצע. בשבעה ראינו את אבא של נחשון וקסמן. תגיד לי, רבי יהודה, אנחנו הבנו שאתה רב בישראל, אתה יכול להסביר לנו איך יכול להיות מצב כזה ש10,000 יהודים מתפללים ברחבת הכותל? ובסופו של דבר המבצע נגמר בכזאת אכזבה. אומר לו רבי יהודה וקסמן, גם אני וגם אתה הורים לילדים, ואנחנו יודעים שגם האבא הכי טוב בעולם לא יכול תמיד להגיד כן. לפעמים הוא אומר כן ולפעמים הוא אומר גם לא. ובן נאמן, גם כשאבא אומר לא, מקבל את הלא. ועכשיו אבא בשמיים החליט להגיד ל10,000 יהודים ברחבת הכותל לא. שמעת מה זה יהודי חדור אמונה?